איבדנו כנראה את הבושה לגמרי. אם אפשר היה לחשוב שמשפחות שכולות הן אולי האחרונות שנותרו באזורים מוגנים, שלא ניתן להשפיל ולבזות אותן ולהכאיב להם יותר ממה שכבר כואב, טעינו. די לקרוא את התגובות לציוץ שכתבה אלמנה. ולא חשוב, באמת לא חשוב כרגע מהו הציוץ ומי האלמנה, כדי להזדעזע ולהיווכח שאנחנו באמת בתחתית המדרון. אפשר להתווכח עם הורים שכולים, אלמנות או יתומי מלחמה, מותר לחלוק עליהם, בהחלט מותר. אי אפשר, אסור, תסלחו לי, לעלוב בהם, לקלל אותם, לאחל להם פשוט, לאחל להם רע יותר ממה שכבר ספגו. אי אפשר. פשוט אי אפשר לכתוב לאלמנה את בושה למדינה, בעליך מתהפך בקבר עם איזו טיפשה הוא התחתן. בא להקיע עלייך, אופי מפה, אקנה לך כרטיס, סוחרת בזויה וכו'. זה לא דוגמאות בודדות, הרשת מלאה בביטויים האלה בימים אלה, והלב מתכווץ די, באמת די.